שלום, הסרטון הזה בא להראות איך לעדכן את המפה המשותפת שאנחנו עושים בפרדס חנה ללילה הלבן שאנחנו מתכננים. אז זה מתחיל ממישהו שמזמין אתכם להשתתף בהכנת המפה. אז הנה מייל כזה שאתם מקבלים, זה בדרך כלל שיתפתי אותך במפה ולינק. אתם פשוט צריכים ללחוץ על הלינק והמפה נפתחת לכם. עם ההרשאות המיוחדות שיש לכם בשביל לערוך אותה. אז בשביל לערוך אתם לוחצים כאן על עריכה. עכשיו יש כאן שלושה כפתורים חשובים. היד זה פשוט משהו שמאפשר לכם להזיז את המפה או להזיז דברים במפה. נגיד, אתם יכולים לגרור, הנה, זה המקום מגורים שלי, אני יכול להזיז אותו. ואם אני רוצה להוסיף איזשהו מקום חדש או אירוע חדש, אז אני לוחץ על הדבר הזה ואני גורר אותו למקום שאני חושב שקורה. נניח שקורה משהו בתחנת רכבת שלנו. אז כאן, בוא נראה, זה אירוע פיקטיבי, הוא לא באמת יקרה, או שכן. כאן אני יכול להוסיף מה שאני רוצה. אני יכול גם להוסיף תמונות וזה על ידי טקסט השיר, ואני יכול אפילו לעשות עריכת HTML אם אני רוצה, נגיד שאני מסתפק בטקסט רגיל. כאן אני יכול לקבוע את צורת הסימון, אז זה יכול להיות בועה מכל מיני צבעים, זה יכול להיות סימון כזה, או אם שיניתי את זה נאץ כזה, וזה יכול להיות משהו שמסמן ממש על מה מדובר. אתם רואים, יש המון המון אפשרויות, כל אחד יש את המשמעות שלו. אז נגיד כאן זה של האופניים. אוקיי, אם אתם רוצים איזשהו מסלול הליכה או משהו כזה, או מסלול נסיעה באופניים כמו שיש, אתם יכולים לעשות לצייר קו כלשהו, ככה נגיד איזשהו קו כזה, ואתם יכולים לעשות קו שהוא, אני אעשה לזה ביטול. אתם יכולים לעשות קו שהוא צמוד לכבישים, אז הנה סרטטו קו לאורך הדרכים, אז נגיד ככה הוא מצמיד את זה כבר לדרכים. לחיצה כפולה לאחרון תיתן לכם להכניס את כל הפרטים. אני חושב שאלה הדברים העיקריים. בסוף העריכה אתם יכולים ללחוץ על סיימתי, ואז מבחינת המראה של המפה אתם יכולים לראות את המפה עם עוד נגיד נתונים, אבל זה בכל דבר בגוגל גוגל מפס אפשר לראות. נחמד לפעמים לראות את זה לחובבי הטיסה מבינינו בגוגל ארס. אז זה במין מבט כזה שהוא ממש מאפשר לראות מה קורה מלמעלה. ועדיין כל הנתונים קיימים. זהו אני חושב.